האתגר הנוסף שלי זה היום להמשיך לנהל את כל ערי מדינת ישראל ואת כל היישובים באופן שהם יבינו שהם לא יצאו מהאירוע של הקורונה ומהתחלואה לחלוטין. לא רק שלא יצאו, יש חלק מהערים שמרגישות צהובות, ירוקות, שיש להם אולי תחושה שזה מאחוריהם, לא מאחוריהם. אני רואה ערים, כן, גם ערים במרכז, כמו תל אביב או ראשון לציון, אני רואה ערים שבהם יש עדיין תחלואה, והתחלואה הזו יכולה להתפרץ בחזרה. שוב, זה השלב של לנהל את זה ממוקד, אינטנסיבי, יחד עם כל האלמנטים וכל התשתיות שיש לנו מפיקוד העורף, אבל בעיקר בעיקר, הסברה לתושבים, לא להיות שעננים שוב, לא להיות במצב שהם לא שומעים להוראות. זה השלב של כולנו להמשיך להתאפק, זה השלב של כולנו להיות בשליטה מלאה כדי להקטין את הקורונה.